לפני כמה שנים הייתה רעידת אדמה, הרבה שנים, לפני קום המדינה, הייתה רעידת אדמה בבית שאן, שבה נהרגו 30,000 יהודים. עכשיו, התורה אומרת שרעידות האדמה מגיעות בגלל שאנחנו טימנו את הארץ. זאת אומרת, לכלכנו את הארץ. הרי העולם הזה הוא של הקדוש ברוך הוא. הרי אנשים אומרים, והיום מוצאנו על זה מוסר יומי, האנשים אומרים שהעולם נהיה אכזר, העולם משתגע, העולם נהיה רע. ואני טוען טענה, מה שלימדו אותי לטעון, שלא העולם נהיה רע ואכזר. בני אדם נהיו אכזרים ורעים. לא העולם, העולם בסדר. העולם כמנהגו נוהג. השמש איפה שהיא זרחה היא זורחת, איפה שהיא שקעה היא שוקעת. עולם כמנהגו נוהג, מה שהיה הוא שיהיה, ואין חדש תחת השמש. העולם נוהג אותו דבר, יהיה מים באדמה, תהיה פריחה, יש פריחה, יש זריעה, יש קצירה, יש הכל. הקדוש ברוך הוא לא שינה סדרי עולם. זאת אומרת, העולם בסדר, אנחנו הפכנו להיות לא בסדר. וכשאנחנו הופכים להיות לא בסדר, ואנחנו בעצם משנים סדרי עולם, הפכנו להיות מטובים לרעים, מרחמנים לאכזרים, אז הקדוש ברוך הוא גם הוא משנה סדרי עולם. אם האדמה אמורה לעמוד, ועכשיו היא זזה, כי אנחנו אלה שזייזנו אותה, על פי מה? על פי מעשינו. אבא לא מקבל עצבים, או אדם לא מקבל איזה זעזוע, אם לא מזעזעים אותו. עכשיו מישהו קיבל סתירה, יש לו זעזוע. מה קרה שיש לו זעזוע? הוא קיבל סתירה. אנחנו כל כך, לבריאות, לבריאות. אנחנו כל כך עשינו מעשים רעים, כל כך זייזנו, כל כך חטאנו, כל כך פשענו, כל כך סתרנו את התורה, כל כך סתרנו את ציווי השם, עד כדי כך שהקדוש ברוך הוא מזעזע את האדמה. וכל מה שקורה היום בטורקיה, סוריה וכדומה, זה כל מה שתורה, זה רמז לעם ישראל. תתעוררו. לא נתעורר, זה יקרה גם פה. וכמה ואיך זה יקרה פה? הכי גרוע בסולם דיך ריכטר. מי שכתוב, יפול מצדך 1,000, ורבבה ממיניך, שני הסיכויים שיפול מצדך 1,000, ורבבה ממיניך, זה או במלחמת גרעינית טילים, או ברעידת אדמה. מה כתוב? יפול מצדך 1,000, זאת אומרת 1,000 יפלו מצדך, ככה היה בטורקיה, 1,000 הרוגים, וילד אחרי 80 שעות הוציא אותו מהריסות. יפול מצדך 1,000, ורבבה ממיניך, אליך לא ייגש. 1,000, 10,000, 100,000 יפלו סביבך, ימותו וירמסו בהריסות בתוך האדמה, הם יפלו וימותו, ואם אני אחליט שאתה זכאי להישאר, אליך לא ייגש, רק בעיניך תביט, ושלומת רשעים תראה. עצם זה שהקדוש ברוך הוא יכול להרוג 20,000 מכה, ואחד בתוך ההריסות נשאר חי, זה עובדה שהקדוש ברוך הוא בוחר הכל לפי פינצטה. ומי שיהיה זכאי, יישאר. ומי שיהיה חייב, חוטא, מחטי, הורס, דורך ורומס, ירמס. לא אני אמרתי, התורה אמרה.